שלום לכולם, אנחנו בפרק השישי של ההכנה אל הסדר ונמשיך בדיוק מאיפה שעצרנו אתמול. אתמול, בפרק הקודם, דיברנו על ארבעה קושיות. הילד שואל, הילד שר, כל הילדים מחכים לשיר הזה, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? שואלים ארבע קושיות. למה היום מתאבלים פעמיים, כל יום לא, אוכלים היום רק מצה, כל לילה, כל הקושיות של הילדים. והשארנו את השאלה הזאת פתוחה. הם שואלים שאלות, נו ועכשיו מה? עכשיו האבא מהמסדר של הסדר, הוא בא ועונה על, על השאלות שלהם. הוא אומר להם כך, עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו אדוני אלינו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה. אתם שאלתם למה אנחנו, מה שונה הלילה הזה מכל הלילות? אז תשמעו, פעם, לפני 3,300 שנה היינו עבדים לפרעה במצרים. שם היינו עבדים לפרעה במצרים, ושהיינו עבדים עבדנו בפרך, אכלנו מצות, אכלנו מרור, היינו בקושי רב, לכן היום גם כאן אנחנו נמצאות. אבל ויוציאנו השם אלוהינו משם, השם הוציא אותנו בשעה טובה, הוציא אותנו ממצרים, ולכן אנחנו מסובים, אוכלים בשמחה כמו בני מלאכים, והוציא אותנו ביד חזקה ובזרוע נטויה, עם העשר מכות, והוציא אותנו ביד רמה, כתוב בני ישראל יוצאים ביד רמה, זרוע נטויה. עכשיו ישאל הבן, נו בסדר, הוציא אותנו משם, שם הם אכלו ככה וככה, בסדר, מובן. מה הקשר אליי? עברו אלפי שנים מאז. מה אני צריך לאכול עכשיו מצה? צריך לאכול מרור? צריך לאכול בהסבה? למה? איך אני קשור לזה? מיד ממשיכה האגדה ואומרת, ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, אם השם לא היה מוציא אותנו, היינו נשארים עדיין ממצרים, עדיין אנחנו, ובנינו, ובני בנינו משועבדים, היינו לפרעה במצרים. אומר האבא לבן, אתה רוצה לדעת מה זה קשור אלינו? שאם הקדוש ברוך הוא לא היה מוציא אותנו משם, עדיין היינו אנחנו, והבנים שלנו, והנכדים שלנו, כל הדורות משעבדים לפרעה במצרים. למה? כי אם הקדוש ברוך הוא לא מוציא, אז מי כן יוציא? היינו עדיין נשארים שם. אז זה לא היה 400 שנה, זה היה 4,000 שנה אפילו. כי הקדוש ברוך הוא לא הוציא, ולמה? הקדוש ברוך הוא הוציא. אם הוא הוציא, יש איזה קשר ישיר אלינו. כי אם הוא הוציא אז, זה אומר שעד היום אנחנו לא משעבדים, אנחנו בני חורים. ולכן אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא ולאכול את זה כזכר ליציאת מצרים. המשיכה האגדה ואומרת, ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה. בוא נגיד שאנחנו חכמים. אנחנו כבר שמענו שנה אחרי שנה אנחנו שומעים יציאת מצרים. הילדים שהיו בני 3 ושמעו את הסיפור, עכשיו הם בני 20 ושמעו את הסיפור. אני כבר יודע את הסיפור אבא. וכולנו נבונים, אנחנו יכולים להבין מתוך דבר. למדנו, אכלנו מצות, אנחנו מבינים למה יש מצות. למה יצאנו ממצרים, הכל בסדר. או כולנו יודעים את התורה. קראנו את החומש פעם ועוד פעם ועוד פעם, כל ספר שמות שנכנסו למצרים, השתעבדו ויצאו ממצרים. בסדר, אנחנו יודעים. תגיד לי עוד פעם ועוד פעם. לא, אומרת האגדה, מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים. אפילו הרמב״ם, שהיה יושב עם אבא שלו באל הסדר, יודע את כל האגדה בעל פה, הוא יכול להבין את כל הפירושים על האגדה, אבל מה? לאבא שלו יש מצווה לספר ליציאת מצרים. כל רב, כל אדם הכי גדול שיש, יש לו מצווה לספר ביציאת מצרים. וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, משיכה האגדה ואומרת, בסדר, מצווה לספר. סיפרתי עכשיו כמה שורות, יצאתי ידי חובה, נכון? יצאתי. אבל כל המרבה לספר ביציאת מצרים, אחרי שסיימת את האוכל, תשב לספר ביציאת מצרים כמה שתרבה יותר, זה הרי זה משובח. כמה שיותר מספרים, ככה אתה יותר מבין ומכיר בגדלות ובעוצמה של הקדוש ברוך הוא. ככל שתספר כמה גודל השיעבוד היה, ככה נבין כמה גודל ההוצאה הייתה. שהקדוש ברוך הוא הוציא גוי מקרב גוי באותות ומופתים. אחרי שאמרנו שאפילו כולנו נבונים וכולנו חכמים, מצווה לספר ביציאת מצרים, מביאה האגדה הוכחה לזה. מעשה. מעשה ברבי אליעזר ורבי יהושע ורבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא ואורי טרפון. כל אלה תנאים גדולים. כולם היו מסובים בבני ברק. היו יושבים שם אצל רבי עקיבא, זה היה בדיוק בשנים שאחרי החורבן, ישבו אצל רבי עקיבא. והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה. ישבו וסיפרו ביציאת מצרים כל הלילה של ליל הסדר. עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם, רבותינו, הגיע הזמן קריאת שמע שחרית. כל כך הרבה הם סיפרו, הם בטוח ידעו את התורה, הם בטוח ידעו את הסיפור של יציאת מצרים. וכל כך הרבה הם סיפרו שהם הגיעו למצב שהגיע כבר קריאת שמע של שחרית. ואז באו התלמידים שלהם אמרו להם, תשמעו רבותינו, עם כמה שחשוב לספר ביציאת מצרים, אבל זה לא דוחה את המצווה של קריאת שמע, כי קריאת שמע זה מצווה עוברת, אם לא תקרא אותה עכשיו, יעבור זמן קריאת שמע, ונפסיד את המצווה. לספר ביציאת מצרים אנחנו יכולים כל שאר השנה גם כן להמשיך. אבל אנחנו רואים מפה, הרדה מביאה לנו מפה ראיה,
עד כמה חשוב, ועד כמה אפילו אדם שיגיד, אני יודע את הסיפור. נו, בסדר, מה לחפור? כל שנה אותו סיפור. תמיד יש מה לספר, תמיד יש מה להוסיף, ותמיד כל המרבה, הרי זה משובח. אז פה מוסיפים ככה את, את העניין הזה. ראיתי משהו ככה בנקודה קטנה, למה כל אלה, רבי אליעזר, רבי יהושע, רבי אלעזר בן עזריה, ורבי טרפון היו אצל רבי עקיבא, הם בני ברק, למה? אבל הם היו גדולים. רבי אליעזר היה הרב של רבי עקיבא. איך זה שכולם באו לרבי עקיבא? אז מוסבר שהסיפור הזה, המעשה הזה של מסובים עם בני ברק, זה היה אחרי חורבן המקדש. הרי כל התנאים האלה היו בתפר בין החורבן, בין בית המקדש לאחרי החורבן. הם היו בתקופה הזאת בדיוק של סוף בית המקדש השני. עכשיו, כל שנה היו רגילים איפה לעשות סדר? בירושלים. כל אחד מביא את הקורבן שלו לירושלים, שוחטים את הפסח ואוכלים שם בהסבה עם כל המשפחה, עם כל מי שנמנע על עשה. עכשיו נחרב את המקדש. הם לא יודעים מה לעשות. זה פתאום מציאות חדשה, מציאות עגומה, מציאות קשה שיש להם. הם היו רגילים כל הזמן, זה אפילו יותר קשה מה שלנו עכשיו. עכשיו אנחנו כל שנה רגילים לעשות ביחד עם כולם, עכשיו השנה אנחנו עושים לבד. אבל זה אותו סגנון של מציאות. שם עברו מהרוחניות הגדולה לשפל, פתאום אין בית המקדש. הם היו שבורים. אבל למי הם הלכו? הלכו לרבי עקיבא. כי לרבי עקיבא יש לו את העניין של הניחום הזה, כמו שיש את הסיפור בגמרא, שהיו הולכים אחרי החורבן וראו שועל יוצא מבית קודשי הקודשים. כולם בחרו, ורבי עקיבא הוא שמח, צחק. אמרו, למה אתה צוחק? הוא אמר, המקום הזה שיצא שועלים, זאת אומרת, בזה שהתקיימה הנבואה ששועלים הלכו בו, תתקיים הנבואה גם כן שלא תשבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואנחנו רואים היום כבר מתחילה הגאולה להגיע להכרה ולהבנה שלנו. אז אצל רבי עקיבא, שהוא ידע לנחם, אצלו הם באו לסעוד בליל הסדר, בליל הסדר הראשונים שלהם, בתור אנשים שאחרי החורבן בית המקדש. אז זה דווקא אצלו היה, ושם אנחנו רואים כמה הם סיפרו ביציאת מצרים. אחר כך אנחנו נביא עוד נקודה קטנה לפני שנגיע לארבע הבנים. אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות. אומר רבי אלעזר בן עזריה, הגמרא במסכת ברכות מסבירה שהוא לא היה בן 70 שנה, הוא היה כבן 70 שנה, הוא היה בן 18, ושם היה איזה סיפור שהוא היה צריך להתמנות כנשיא, ולכן הוא נהיה לו נס שהוא נהיה קצת נראה יותר זקן. אז הוא אומר, אני כבן 70 שנה ועדיין לא זכיתי למצוא ראיה לזה שנצטרך להגיד יציאת מצרים בלילות. הרי כל בוקר אנחנו רואים קריאת שמע. בקריאת שמע יש לנו את פרשת ויומר, ששם יש לזכור יציאת מצרים. אני השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, בית עבדים. אומר רבי אלעזר בן עזריה, אני רציתי שיגידו אותה גם בלילות, גם בכל לילה בקריאת שמע, נגיד גם כן יציאת מצרים. אבל לא מצאתי ראיה לזה. עד שדרשה בן זומה, עד שהגיע רבי שרון בן זומה ודרש את הפסוק שנאמר למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. התורה בפרשת, בספר דברים אומרת שאנחנו צריכים לזכור את יציאת מצרים, יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. מה זה כל ימי חייך? תגיד, בימי חייך, מה זה כל ימי חייך? אז אומר בן זומה, מפה אנחנו לומדים, ימי חייך הימים, זה הימים של חייך. כל ימי חייך, זה גם הלילות. גם בעיות אנחנו צריכים להזכיר יציאת מצרים, וגם בעיות אנחנו צריכים להגיד פרשת ויומר שבקריאת שמע. וחכמים אומרים שהם חלקו על בן זומא ועל רבי אלעזר בן עזריה, ימי חייך העולם הזה, זה בעולם הזה לפני שנגאל, כל ימי חייך להביא לימות המשיח, שגם ימות המשיח אנחנו נזכיר את יציאת מצרים. אנחנו יודעים היום שההלכה נפסקה כמו רבי אלעזר בן עזריה, שאנחנו קוראים את פרשת ויומר, פרשת ציצית, גם בלילה, אפילו שזה לא זמן של ציצית, בשביל להזכיר יציאת מצרים. אז כמו שאנחנו מזכירים יציאת מצרים בעיקר בליל הסדר, ככה יש לנו מצווה להזכיר יציאת מצרים בכל לילה, בכל יום ובכל לילה, בכל ימות השנה. אנחנו מחר נמשיך בעזרת השם את ארבעה בנים שעליהם דיברה התורה, ונרחיב עליהם קצת, שיהיה לכם יום טוב ומבורך.